ויאמר משה כה אמר אדוני כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים ומת כל בכור בארץ מצרים מבכור פרעה יושב על כיסאו עד בכור השפחה אשר חר חיים וכל בכור בהמה והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים אשר כמוהו לא נהייתה וכמוהו לא תוסיף ולכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו, למי ועד בהמה, למען תדעון. אשר יפלה אדוני בן מצרים ובין ישראל, וירדו כל עבדיך, אלה אלי וישתחוו לי לאמר. צא אתה וכל העם אשר ברגליך, ואחריכן צא. ויצא מפרעה בחור יעף, ויאמר אדוני אל משה לא ישמע עליכם פרעה למען רבות מופתי בארץ מצרים, ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה, ויחזק אדוני את לב ברו ולא שילח את בני ישראל מארצו, ויאמר אדוני אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם, לחודשי השנה, דברו אל כל הדעת ישראל, לאמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש, שא לבית אבו, שא לבית, ועם אימת הבית, מהיות מסה, ולקחו. ושכנו, הקרוב אל ביתו במחסת נפשות. איש לפי אוכלו תחוסו על השה, שתמים, זכר בן שנה יהיה לכם. מן הכבשים ומן העזים תיקחו, והיה לכם למשמרת עד ארבע עשר יום לחודש הזה ושחטו אותו. כל כהלדת ישראל בין הארבעים. ולקחו מן הדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צל יש ומצות, על מרורים יאכלוהו, אל תאכלוהו ממנו נער ושל מבושל במים, כי אם צל יש ראשו על קיריו ועל קרבו. ולא תותיעו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרפו, וככה תאכלו אותו. מותניכם חגורים נעליכם ברגליכם, ומקלכם ביתכם ואכלתם אותו בחיפזון, פסחו לאדוני. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים אני אדוני והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את הדם ופסחתי עליכם. ולא יהיה בכם נגף למשחית, בהק אותי בארץ מצרים. והיה היום הזה לכם לזיכרון, וחגותם אותו חג לאדוני, לדורותיכם, חוקת עולם תחוגוו. שבעת ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם, כי כל אוכל חמם. ונכרתה הנפש ההיא מישראל, מיום הראשון עד יום השביעי. וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאחל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם, בראשון בארבע עשר יום לחודש בערב תאכלו מצות. עד יום האחד ועשרים לחודש בערב, שבעת ימים שעור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת, ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל בגר ובאזרח הארץ, כל מחמצת לא תאכלו בכל מושבותיכם, תאכלו מצות.